הייתי לוחם בגולני, גדוד 51, היינו הרבה בלבנון, שירות שאני מאוד מאוד גאה בו, אני מדבר איתך על שירות שלפני 40 שנה, משהו כזה, קצת פחות. במהלך השירות נגרם לי נזק לרגל. באמת, החובשים שהיו אמורים לטפל בי לא כל כך התייחסו לזה ברצינות, ובסופו של דבר, למזלי, הפינוי היה ממש ברגע האחרון, לפני שהיה לי זיהום שיכול היה להביא לנזק שהוא בלתי הפיך לרגל, וברגע האחרון פינו אותי, היה ניתוח, הכל הסתדר. בסופו של דבר גם חזרתי ליחידה, להיות לוחם, בלי שום מגבלה, באותו פרופיל, והכל היה בסדר. אבל היה הרבה מזל בעניין הזה. ואז בסופו של דבר, שמגיע לאותו דיון בעליון, והשופט מדבר על העניין של חובש, שצריך לתעד, ואנחנו משיגים מצב שבעצם משנים את הגישה בצבא, ובאמת התיעוד, הרישום כבר קיים, וזה לא מה שהיה, אני סוגר פה מעגל מבחינתי, גם מבחינת התחושה שלי, שעשיתי פה משהו שהוא הביא לצדק ומביא לסיפוק, ועזוב את הבירוקרטיה, מי מעניין אותו בירוקרטיה? בסופו של דבר אתה מוכן להתעסק בניירת, לקרוא ולכתוב, כל הבירוקרטיה הזאת, אין לי בעיה עם זה. אם אתה משיג את התוצאה ואת המטרה, זה שווה הכל.